מחצית שנייה בהרצליה בשער מספר שוער מספר 16 אצל רחובות שוער מספר 12 אחרונים להיכנס המשחק מתחיל עוד יאללה, בכל זאת ממשיכים בחצי שנייה. Let's go!
שישי, תוצאה 19-13 לרחובות. Thank you.
18 גול, מספר 36 רחובות, שני דקות. Yeah.
3-3 גול. פסק זמן רחובות. רחובות פסק זמן. שלוש
25-20 לרחובות. Yeah!
score gol. נכנס מספר 14. 14 החתם. להרצליה נכנס מספר 1. Thank you.
איזה יופי! כבר 14 גול. קדימה דרסטוב, תקות! הרצליה חילושר, נכנס מספר 12. Стрим ошалош гол. מספר 36, ריחוב עוד שני דקות. Yeah.
עכשיו.